ערב טוב, בנותיי ורבותיי, ערב טוב, אורחים יקרים ונכבדים, ברוכים הבאים לקניון לב חדרה, ערב טוב לעובדים, ערב טוב למשפחות, ערב טוב לקהל הרחב שבחר להביא את הערב המיוחד הזה כאן איתנו. אחרי ימים רבים של תכנונים, של אודישנים, של הפקות, של צילומים, של חזרות, למידות הרחבות, הערב המיוחד הגיע. בערב שבו הכוכבים האמיתיים הם קבוצה מבוטרת של דוגמנים ודוגמנויות מקסימים ומקסימות תושבי חדרה, פרדס חנה, בנימינה באזור, בהחלט אפשר לכל כפיים, בהחלט. בערב הזה אתם תוכלו לראות את הדגמים המובילים של כל הקולקציות למיניהם של אביב קיץ 2012 של הרשתות המובילות שנמצאות כאן בקניון לחדרה. ובסופו של הערב אנחנו נגלה מי יהיו הפרזנטורים של קניון לחדרה לאביב קיץ 2012. קטן לפני שאנחנו מתחילים את הערב הזה אנחנו רוצים להודות לחברת אקלים שדאגה לאפשר את הדוגמניות שלנו בצורה מקצועית כפי שרק אקלים יודעת לעשות, ועיריית יענה לייצר הצעה של צוות צוערן של היפים והיפות המשיגים באירוע הזה. אם כן, קהל נכבד, אנחנו מתחילים בתצוגת האופנוע הפרחים בקולקציית אביב קיץ של חברת הוליגמן, ילדים ו-TNT. קולקציית קיץ 2012 של הוליגמן, קיץ ופגלי, מציגה אותו, קולקציה אשר מגיעה הציפוניות פרסי חדה של צבעי הפרסק לימון, לנקה, פוץ קננה ומשפן את הלכי וצבעי מלאה. העונה, החיבור לאפריקה, לאדמה ולטבע, נביא לו צבעוניות חמה ומעניינת, פוסים, אפליקציות וטכניקות חדשות, צבעוניות הקולקציה משולבת צבעים טבעיים ביניהם צבעי אדמה, כתום, חום, ירוק ולצדם צבעוניות העונה. גם קולקציית הג'ינסים מקבלת חיזוק משמעותי בקולקציה, ג'ינסים במגוון שקיפות, ג'ינסים צבעוניים, ג'ינסים שמשלבים תנאים, ג'ינסים מוקפסים ודברים לא צריכים. אנחנו נמשיך עם קולקציית אביב קיץ של חברת TNT, קולקציה שמתבטאת במפגן מרשים של צבעוניות נועזת בהתאם למאפיין הבולט ביותר בקיץ 2012, ומציגה לאהבה קשת רחבה של קבוצות צבע, החל מפלטה של צבעי מיוד, קבוצה של צבעים פסטליים, צבעי אדמה בהשראת אפריקה וצבעוניות בהשראת מראה האריזון. בלעד מלבד הצבעוניות הלוויה והדומיננטיות, קולקציית הקיץ מתאפיינת גם לפרסומות מראה הנינוח של הקולקציה הנוכחית. פוסי קצים בצבעוניות שקופה לצד פוסים וכנכונים בצבעוניות מדויית העמוסה, פוסי פסים, פוסי נקודות ופוסים בהשראת אתרי אריזון צרפתיים. אתם גם תראו בהמשך את הדוגמניות שלנו, מועלות את קולקציית נעלי זנש 2013 עם הקווים המינימליסטיים ששולטים כרוב הדגלים ומסגירים את הקווים היפניים בשפות קטנות ותרצות כמו מטבע. ועכשיו, לכל נטיות הכפיים שלכם, בואו נגלה את הציפורים האמיתיים והנטיות שלנו והדוגמנים והדוגמניות שלנו, בואו נקבל את הקבוצה הראשונה אל הבמה.